מחפשים אתר נופש קסום, יוקרתי ומפנק, והכל מבלי להתפשר על אורח חייכם? ברוכים הבאים לריזורט אנג'ליק. ריזורט אנג'ליק הינו מתחם ייחודי מסוגו בעולם, המיועד אך ורק עבור נופשים מהציבור הדתי, ובעל השגחה מלאה בכל עונות השנה. אתר הנופש יהיה פעיל במשך השנה כולה, ויספק לנופשיו את כל מה שדרוש על מנת להעביר חופשה מפנקת תוך כדי שמירה על אורחות חיים תורניים. אתר הנופש ממוקם כ-20 דקות נסיעה משדה התעופה של בוקרשט, בלב שדות וטבע ובמרחק הליכה מגדות נהר פסריה. ובמרחק 15 דקות נסיעה מבוקרשט, הופך אותו לאטרקטיבי במיוחד לנופשים ולמטיילים. ריזורט אנג'ליק הינו מתחם פרטי, סגור ומאובטח 24 שעות 7 ימים בשבוע לשמור על פרטיות האורחים. בריזורט אנג'ליק 60 וילות מפוארות עם גינה פרטית, שני חדרי שינה, סלון ומטבח רחבים. כל וילה מתאימה ומאובזרת לאירוח של עד 9 נפשות. לרשות הנופשים יעמוד בית כנסת מהודר, מקווה רחצה, מסעדות כשרות למהדרין וסופרמרקט כשר. במתחם הנופש המשתרע על פני 19 דונם ובעל מרחבים ירוקים, תוכלו ליהנות מפארק מים מהנה. מועדון הילדים המאובזר והרחב, חדר כושר משוכלל, פארק החבלים המיוחד, מגרש קט רגל, או סתם ליהנות מפיקניק באחת מפינות הדשא הרבות. בקרבת האתר ניתן ליהנות משפע של אתרי טיולים ואטרקציות לכל המשפחה באופן עצמאי ובטיול מאורגן. בעלות של חופשה בודדת תוכלו ליהנות מריזורט אנג'ליק ללא מגבלות, אתם ובני משפחותיכם. השקעה בריזורט אנג'ליק, חופשה לכל החיים.